היי, בוקר טוב. כאן ערן כהן מרימקס פלוס באר שבע. אנחנו עם עוד נכס שגויס השבוע, קוטג' בין 5 חדרים בשכונת נאות לון בבאר שבע. בואו ניכנס לראות את הבית. הבית חנייה כפולה, גינה קדמית מאוד מטופחת עם מערכת השקיה אוטומטית, סורגים טרלידור לכל הבית. בית הוא כ-180 מטר, בין כ-11 שנים, של קבלן בשם איליה. בואו נעבור לגינה האחורית. גינה האחורית מאוד מטופחת, עם מערכת ההשקיה כמובן, כמו שאמרתי, עם עצי פרי. סביבה מאוד איכותית, אוכלוסייה חזקה מאוד. בואו ניכנס פנימה, נראה את הבית. כאן אנחנו במפלס הראשון של הבית. יש פינת אוכל מוגדרת, חמימה ונעימה. יש סלון מאוד רחב, כפי שאתם רואים. מטבח מאוד מאוד גדול יחסית לקוטג'ים בנאות לון. מטבח רחב ידיים של חברת פאנל. מרפסת שירות, כביסה, מה שאתם רואים עכשיו. וזה היציאה לגינה האחורית מהמטבח. בואו נעבור ליחידת הורים שנמצאת במפלס הראשון. 3 מדרגות בלבד ועולים ליחידת הורים. יחידת הורים רחבה, גם עם חדר ארונות ושירותים מקלחת. יש כאן יציאה למרפסת לגינה האחורית. שירותים מקלחת, הכל שמור, מטופח, יפה. קרמיקה עד לתקרה. חדר ארונות שהוא גם ממ"ד. חדר ארונות, מלא מדפים. בואו חזרה לסלון. כאן יש, מדרגות למעלה לעוד 3 חדרי שינה ועוד שירותים מקלחת ועוד 2 מרפסות גדולות. לפרטים נוספים על הנכס אפשר לפנות אליי או בפייסבוק ערן כהן או בטלפון 054-337-6992 או באתר שלנו rimaxplus.co.il. שיהיה לכם יום נפלא. תודה רבה.